אז בואו נתחיל לדבר על אנימציה. אוקיי, אז כשאנחנו רוצים לעשות בעצם אנימציה, אנחנו צריכים להכיר כמה כלים. והכלי הראשון שאנחנו רוצים להכיר זה בעצם הטיימליין שלנו. והטיימליין שלנו, אנחנו א' יכולים להגיע אליו מהתפריט הזה ולשנות את זה לטיימליין. אוקיי? שימו לב שבעצם כל דבר פה במסך הזה, אנחנו יכולים לשנות לכל דבר אחר. ועכשיו שינינו את זה לטיימליין, אבל במקור זה 3D viewport. אוקיי? אז זה הדבר הראשון שאנחנו יכולים לעשות. אבל אם אנחנו בקובץ חדש, ואנחנו בלייאוט הראשון, שנקרא בעצם לייאוט, אז יש לנו פה את הטיימליין שלנו, אוקיי? שימו לב אצלכם, אצלי זה שיפט וספייס בר, כדי לעשות פליי, אוקיי? ויכול להיות שאצלכם זה טיפה שונה, כי בהתחלה בקונפיגורציה של בלנדר, יש אפשרות להגדיר את זה. אז שימו לב אצלכם מה הקיצור דרך, אבל כעיקרון זה הטיימליין שלנו. איך אנחנו רצים על הטיימליין הזה? אנחנו יכולים ללחוץ על האזור העליון כאן, איפה שאנחנו רואים בעצם את הפריימים שלנו, כל דבר כזה הוא פריים, ואנחנו יכולים לגרור דרך נוספת לנוע בתוך הטיימליין שלנו, זה על ידי החצים במקלדת. כל חץ בעצם קופץ לנו פריים אחד קדימה או פריים אחד אחורה. אם אנחנו רוצים להתקדם קדימה דרך כאן ולא דרך החלק העליון, אנחנו יכולים ללחוץ על שיפט וכפתור ימני, ואז אנחנו יכולים להתקדם, לא משנה איפה העכבר שלנו נמצא בתוך הטווח הזה. מה שזה נותן לנו בעצם זה לעבוד טיפה יותר מהר, בלי לנסות למצוא את הפס העליון הזה, כי הוא יחסית דק, אוקיי? אז תזכרו שזה שיפט וכפתור ימני, אנחנו יכולים לגלול את כל האנימציה שלנו. ועכשיו בואו נראה איך אנחנו בעצם מוסיפים key frame. אז כדי להתחיל להזיז דברים, אנחנו צריכים שיהיה לנו בעצם key frame'ים. מה זה key frame'ים? key frame זה בעצם איזושהי נקודה שאנחנו שמים באיזשהו מיקום על הפריימים שלנו, והנקודה הזאת שומרת ערכים מסוימים. הערכים האלה יכולים להיות מיקום, הערכים האלה יכולים להיות rotation, סיבוב, הערכים האלה יכולים להיות scale, והם יכולים להיות כל מיני דברים אחרים. אוקיי, וכשאנחנו מדברים על אנימציה דמויות, אז בכלל יש לנו עוד כל מיני פיצ'רים שאנחנו נדבר עליהם בהמשך. אבל בגדול, כל key frame מכיל איזשהו נתון. אז הדרך הכי קלה לנו בעצם להכניס key frame, היא ללחוץ פה על כפתור ימני ולעשות insert key frame. ואז הוא שואל אותנו איזה סוג של key frame אנחנו רוצים. ואז בואו נגיד לו נגיד location. אוקיי, אז עכשיו אנחנו יודעים שבפריים מספר 60, יש לי פה key frame ששומר את המיקום הזה. איפה שהוא נמצא עכשיו, פה הוא יהיה ב-0,0,0 שלו, אתם רואים את המיקום שלו שהוא השתנה לצהוב עכשיו? אז בעצם, ה-key frame ששמתי שומר על המיקום הזה. ואם אני נגיד מגיע לפריים 80, אוקיי, ואני אזיז את זה עם G ו-Y, שימו לב עכשיו שא' הצבע פה השתנה, אבל אני יכול עכשיו ללחוץ כפתור ימני או I במקלדת, ולהכניס עוד key frame של location. ואז בעצם מה שעשיתי זה בפריים מספר 80 זה הלוקיישן של האובייקט שלי, בפריים מספר 60 זה הלוקיישן של האובייקט שלי, ועכשיו בלנדר יודעת באופן אוטומטי לעשות את החישוב בין זה לבין זה. ואז מה שקורה כשאני רץ על האנימציה, אוקיי? כל אחד מהפריימים ביניהם מקבל את החלק היחסי שלו במיקום של האובייקט. דרך נוספת להוסיף key frame'ים היא על ידי הגעה לאזור של ה-object properties ולחיצה על אחד מהאזורים שאנחנו רוצים להוסיף להם key frame'ים. אז בואו נוסיף כרגע גם ל-location. כפתור ימני insert key frames, עכשיו זה לא משנה אם לחצתי על ה-X, על ה-Y או על ה-Z, הוא מוסיף לשלושתם. בואו נעשה גם ל-rotation כפתור ימני insert key frames, ובואו נעשה גם ל-scale insert key frames. אוקיי, אז אני עכשיו בפריים 60, והוספתי key frame גם ל-location, גם ל-rotation וגם ל-scale. ובואו נזוז עוד פעם לפריים 80, ובואו נעשה G ו-Z, נעלה את הקוביה בציר ה-Z, ונעשה לה rotate, אוקיי? ונעשה לה
סקייל כזה. אוקיי, ועכשיו בואו נכניס קיפריים, נכניס גם כאן קיפריים, ונכניס גם כאן קיפריים, ואז מה שקרה בעצם, זה שהקוביה שלי עשתה את הפעולה הזאת. אוקיי? ועכשיו אנחנו יכולים לראות בעצם שאנחנו משנים לאורך זמן את שלושת הפרמטרים האלה. אוקיי?